ערב טוב, חול המועד שמח, שבוע טוב. אומנם יום קשה היה היום, מבחינת מה שקרה בארץ, אבל אנחנו צריכים להמשיך לחגוג את החג הזה, לא עוצרים. מקווים שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, ישחרר את החטופים. אני רוצה לומר, אני יזמתי את הקונצרט הזה, לזכר אח שלי, נפתלי, זיכרונו לברכה. הוא היה 30 שנה בערך, חזן, בכנסת הגדול בירושלים. ותרשו לי לומר דבר שהוא קצת כאהבה, ואני אומר את זה לא בגלל שהוא היה אח שלי, אלא אני אומר את זה בגלל שזה היה המציאות. הוא היה אחד החזנים הכי חכמים שהיו בדור הזה. הוא לא הלך אחרי צעקות, אותה שטויות האלה, אלא הוא סימן חזנות יפה, קלאסית, עם זוגריית, הוא עשה את זה טוב. ויותר מזה, כשאני התחלתי עם החזנות, וראיתי שאני מתקדם מבחינת פיתוח, כל התחלתי לצעוק, והוא ברוך השם הוציא לי את הג'וק הזה מהראש. ולכן אני חזן טוב כמו שאתם מכירים אותי בענף. אז בואו נתחיל, אנחנו קודם כל מפעילים עם המפעיל מפעיל שאתם רואים, יש לנו פה את החזן ישראל לחמן, תורג'מן. הוא הצליח את עצמו לעבור בצפת, ואנחנו נשאיר המפעיל מקודש בכל מלחמו של החזן יוסי לרוזנבלט. אני כמו ילד, עושים לי קצר. רוצים לשיר? את האמת שהרבר שלי פנה אליי לפני כמה שבועות לגבי הקונצרט הזה, ובאמת השבתי לו בחיוב, ולצערי יום אחרי ראש השנה אבי מורי מזל נפטר, עבר מהעולם הזה לעולם האמת. לפתע פתאום אנחנו מאמינים שפתאום יבוא משיח, וביטלתי את כל אירועי סוכות. ואז אחד החברים אמר לי, תשמע, נתן הרשתי, יהודי מיוחד, יהודי באמת עם לב חם, ורוצה לעשות חזנות, מה שאתה אוהב לעשות ומה שאבא אהב לשמוע, תעשה את זה. אז פניתי חזרה, ושמחתי לשמוע שעדיין לא לקחו מישהו אחר, ואני שמח להיות פה, בשביל הרשתי ובשבילכם, נעשה את נשמע, תראו לי משחק אבא. תודה רבה. קומפלימנטי. שמחה, שיהיה מרגש ומעומד. Yeah.
מיצירה של בראון, מבני חטאינו, תפילת מוסף, יצירה מדהימה, על מילים מדהימות. אנחנו מקווים שיתגשמו כמה שיותר מאוד. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Amen.
אלפים, כשאני אסמן לכם, אבני הכלים, אבני הכלים, זה הכל, אבני הכלים, נעשה מקהלה גדולה, ולבדוס את הדרך שלך, ביחד כולם. אבני הכלים,
לבוקר, מוסף, ממהרים כבר לקום, אבל עדיין אי אפשר לבטל השמע ישראל של גלץ.
רוצה לדבר על הקטע הזה, שאני הולך לשיר אותו, זה בעיה לדעת איך שקברתי, זה קטע מאוד מוכר. מה אני רוצה להגיד פה? לפני 40 שנה, קצת יותר, אז אבא שלי, זיכרונו לברכה, למרות שהוא כבר היה בגיל מתקדם, הוא היה חזר בימים נוראים בתל אביב, והוא התפלל נהדר, ראש הממשלה אומר כיפור, זה ממש בית ספר לחזנות, דווקא איך שהוא התפלל. למרות שהיה לו בריטון, יותר נמוך אפילו מהבריטון שלי. וכששאלתי אותו, אבא, תלמד אותי, איך אומרים, מה אנחנו יוצאים לנו לשפץ, איך אומרים את זה? אז הוא אומר לי, זה פשוט, אתה מכיר את ועדה על הדרך שקברתי? אמרתי לו, אוקיי, אני מכיר את זה. נו, זה היה נוסף של המרקוס, זה זיכרון נוס, ככה אתה עושה. אבל הוא גם קצת לימד אותי, לא רק, הוא רק אמר לי שאני למד מקברתי, אני גם למדתי מקברתי. הרבה הרבה בלעתי קברתי בחיים שלי, ואותו שמעתי הרבה הרבה. אבל בוא נאמר, לא רק ממי לא למדתי. בבקשה. יאר יגיע אורך מאוד
ואני שאלתי את החבר שלי. השם לא נכון שיבואו במסמקוש, הוא אמר לי את שניהם. ואני אשאל אתכם, מה אתם מעדיפים? השם לא נכון שיבואו במסמקוש. Oh.
שמואל, השיר יום קיפר, לבקש מהחזן. תראה רבי שמואל. אנחנו בסומך ובחגב. תראה רבי שמואל, זה קטע כבד כבד. אני יכול לצאת את זה, אבל זה כבד. Oh,
אפילו אם נחשבו עשרים לפני סביבה, מה עוד פרקת שלו? 40,000 שקל. נחשבו. טוב. תן לי אותו כל ערך השם. Hey!
בכל אופן צריך לקיים את מה שכתוב בכותרת של המודעה, ושמחת ומחגג פה. אז נשאיר משהו, שמחת ומחגג פה. Yeah.
אליו, נדבר על ראשון של